שלום מרי. אהלן, שלום, קוראים לי אביב, אני גר בפתח תקווה. וגם כל מה שאני אגיד לך זה למיטב זיכרוני ולמיטב הבנתי. מרי, איך קוראים לך? סוטה בן אדם משוגע, בן אדם סוטה מין, בן אדם משוגע, בן אדם פדופיל, הבן אדם סוטה מין, בן אדם משוגע, השכן והחתן שלו היו מחוץ לדלת. הוא אמר לחתן שלו, והשכן שלי אמר לחתן שלו, הוא אמר לו שייתן בעיקה לחתול, אז אני לא יצאתי מהדלת. וגם שלו, אני מבקש שתשלחי בבקשה ניידת משטרה. כרגע זה קרה? זה לא קרה עכשיו, יש לי סוטן בן אדם משוגע, זה לא קרה עכשיו, יש לי סוטן. אז בגלל זה אני אומרת לך, תגיע לתחנה ותגיש תלונה ואז תללו בך, תשלחי לי בבקשה ניידת משטרה. בשביל מה קיימת משטרה? אבל מה זה משנה אם משהו קורה לפני דקה או לפני חצי שעה? מה זה משנה? בן אדם מסוכן משוגע למיטב זיכרוני לפני איזה כמה שבועות פדופיל. תקשיבי, רגע, זה לא קרה היום, אבל אז תגיע לתחנה, תגיש תלונה. אני מבקש שתתני לי מענה, תשלחי בבקשה ניידת משטרה. למה? גר לי סוטה מין, יש לי שכן סוטה מין. אם כרגע לא קרה משהו, ניידת תגיע ומה תעשה? הבן אדם כל הזמן מפחיד אותי, מאיים עליי ומפחיד אותי. הבן אדם כל הזמן אבל אמרת שזה לא קרה עכשיו. אם אני אשלח ניידת על משהו שלא קרה עכשיו, הניידת מה תעשה? אני כרגע קו חירום 100, לא תחנה. אם מחר הוא יגיד למישהו לפתוח אותי, יטפלו בזה. אבל אם יקרה משהו עד מחר, אני מבקש שתתני לי מענה, תשלחי בבקשה ניידת משטרה. אבל כרגע ניידת לא יכולה, אני כרגע לצורך העניין קו חירום 100. מה זה אומר? שאני מטפלת בדברים שקורים כרגע, ברגע אמת. אם כרגע הוא לא עשה כלום, ניידת לא יכולה להגיע למקום, אין לה מה לעשות. התעללו בבעל חיים, טול.